על השאלה מה יעשה אדם שקשה לו לשוב בתשובה. נענה ונאמר בתשובה לשאלה הזו, כי עבירה שעבר אדם מבין העבירות שקשה לתקן אותן על ידי התשובה המיוחדת להן, משתייכת בהכרח לאחד משני סוגי העבירות. או שהיא מן העבירות שבין אדם למקום, או שהיא מן העבירות שבין אדם לחברו, כגון ההונאה, הגניבה וסוגי הגזלות, והחמס והעוול למיניהם. ומכל סוג שתהיה העבירה, ותימנע התשובה מהאדם שעבר עליה, מפני אחת מהסיבות שהקדמנו, שמחמתן התשובה קשה, כאשר יקבל על עצמו את גדרי התשובה ואת כל תנאיה שבכוחו וביכולתו לעמוד בהם, הבורא מקל עליו את תשובתו ומוחל לו על מה שנעלם ונמנע ממנו לחזור עליו בתשובה, ויזמן לו דרך קלה לתיקון חטאו, ויזמין לו הצטדקויות רבות. ואם יהיה חטאו מייסורי עריות, כגון שנולד לו בן מאישה האסורה עליו, יחריט הבורא את אותו הזרע. ואם יהיה חטאו מייסורי הונאה וגזל, ייתן לו השם יתברך ממון כדי שיוכל לפרוע את חובו לחברו ולרצות אותו עד שימחל לו. ואם הרע לחברו על ידי שהזיק לגופו או לממונו, ייתן הבורא ברך בלב חברו רצון ואהבה כלפיו עד שימחל לו על חטאיו נגדו, כמו שנאמר, ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים איתו. ואם הנגזל גר במקום רחוק ממנו, יזמן הבורא אותם יחד כדי שיכניע את עצמו לפני הנגזל, והלה ימחה לו. ואם אינו מכיר את מי שגזל ואינו יודע את סכום הממון שגזל, ייתן לו השם יתברך כוח להוציא מממונו לדברים המביאים תועלת לכלל, כגון בניית קשרים וחפירת בארות מים שיהנו מהם בני האדם, או הכנת בורות מים בדרכים שאין המים מצויים בהן, ושאר דברים הדומים להם המביאים תועלת לרבים, עד שתהיה תועלת מהם, בין למי שהוא גזל ממנו ובין למי שלא גזל. ואם ימות הנגזל, ישיב את הממון ליורשיו, ואם קודם מותו הזיק את גופו או סיפר בגנותו, יתוודה על קברו במעמד עשרה בני אדם, וימחל לו אבונו. כמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה בעניין זה, מוליך עשרה בני אדם ומעמידם על קברו ואומר, חטאתי לשם אלוקי ישראל ולפלוני זה שחבלתי בו. נמצא שאם אדם נמנע מלשוב בתשובה, אין זה אלא מפני הרע שבמצפונו והמרמה שבליבו. אבל אם הוא רוצה באמת להתקרב אל האלוקים, לא ייסגר שער התשובה בפניו ולא ימנע ממנו שום מונע מלהגיע לכך, אלא הבורא פותח לו את השער הישר ומדריך אותו בדרך הטובה בחסדו וטובו, כמו שנאמר, טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. ונאמר, וביקשת משם את השם אלוקיך, ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. וכתוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד. ונאמר, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. הרי בארתי לך, אחי, את חובת התשובה, וגיליתי לך את הדרך אליה, ומעתה תהיה עליך תביעה אם לא תשוב בתשובה, ולא יהיה לך תירוץ להצטדק בו. ומה תאמר מחר לאלוקיך,
שחלתי? והרי לא שחלת. או תאמר, עשיתי מה שעשיתי ואיני יודע. אם כן, מה תהיה תשובתך על שאלה זו, והרי ללא ספק נשאל אותה. לכן, הכן את תשובתך כל עוד שהבורא ממתין לך. ודע אחי, כי התשובה על חטאינו איננה כי אם על ידי מעשינו, ולא על ידי דיבורנו. לכן חשוב עם נפשך, כיצד תהיה רצוי לבוראך, ואל תתמהמה, כי לא ישיג את הטוב היום אלא מי שממהר אליו, אך פרי ההתרשלות היא החרטה בלבד. הקיצה אחי משנת היא פשוטך, ורחם הנפשך, שהיא הנכבדת ביותר מכל הפקדונות שהבגיד הבורא אצלך. וכמה זמן עוד ועד מתי תתעכב מלחזור בתשובה? הרי קילית את ימיך במילוי רצון תאוותיך, כפי שעושה העבד הרע. וכי אין ראוי שתשוב ותחלה את שער ימיך בעשיית רצון בורחה, וכי כבר יודע אתה כי כלל ימי האדם קצרים, ומה שנותר לך מהם ללא ספק קצר עוד יותר, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, היום קצר והמלאכה מרובה, ניתנה בך אחי נשמה יקרה ונכבדת, שכיבדת בה עד עתה את העולם הזה השפל והנפסד, והנחת את אחריתך בעולם הבא הנשאר לך לנצח. וכי אין ראוי שתרומם את רוחך אל המקום הנכבד והמהון הרם, מקום שלא תרדנה ממדרגתן הנשמות העולות אליו לנצח, ותמהר לעשות כן בעוד שער התשובה פתוח, ובעוד קבלת התשובה והכפרה מצויים לך, כמו שנאמר, דרשו השם במצאו, כראו ביותו קרוב. מהר אחי, בהזדרז, קום בו יום המוות, שאינך פוחד ממנו, כי אינך בטוח אפילו בחיי יום אחד, והאין בנפשך עיון הראוי לאיש שכמותך, ותשקול את מעשיך עם שכלך. ומי שרוצה להגיע לרצון בוראו, עליו להיכנס בפתח הצר והדחוק הזה, שהוא הפתח שנכנסו בו החסידים הסובלים בעולם הזה. ואומנם כולנו מקווים אל הטוב, אך לא ישיגו אותו אלא הממהרים אליו והרצים לקראתו, כמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה. ואז כנמר, וקל כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. ודוד המלך אמר, חשתי ולא התמהמתי. ועשה חשבון עם נפשך, והתבייש מבוראך, ואל תתנהג עמו במידה שאינך רוצה להתנהג בה, אפילו כלפי נברא כמוך. כי יודע אתה שכאשר תכעיס על עצמך את אחד הממונים מאנשי המלך, לא תתמהמה מלהיכנע לו ולהתחנן אליו שימחל לך ולהבטיח את עצמך מעונשו, למרות שיכולתו להענישך מועטת. וכל שכן שתנהג כך, אם יכעס עליך השר, וכל שכן אם יכעס עליך המלך, שתזדרז לבקש את מחילתו, ותמהר לשוב אליו בתשובה, ולפייסו מרעתך, שמא יעניש אותך מיד. למרות שיודע אתה את חוסר יכולתו של המלך לעשות דבר ללא גזירת הבורא, כמו שאמר שלמה המלך, פלגי מים לב מלך ביד השם. וכן שמלכותו אינה קיימת לעד, ושייתכן אף שממשלתו תילקח ממנו, וכן שליבו טרוד בדברים רבים, ותרדת דבר אחד מונעתו לעסוק בדבר אחר, וכן ייתכן שהוא ישכח מכך, או שהדבר יעלה ממנו, שהרי נעלם ממנו הרבה מהדברים הגלויים, וכל שקל מן הנסתרים. ואף על פי שאתה יודע את כל זה, אינך מתמהמה מלבקש ממנו שמחה לך על אבונך, והנך ממהר לעשות את מה שהוא רוצה ומקבל ממך. אם כן, איך לא נבוש, אחי מבוראנו, המשקיף על הנסתר והנגלה, שבכל מעשינו ומחשבותינו, ושאין הוא שוכח דבר, ואין דבר נעלם ממנו, ואין דבר אחר מטרידו,
ומונע ממנו לעסוק בדבר אחר, ושאין דרך להימלט מדינו ואין קץ למלכותו, ואם כן, איך נסור ממנו ונתמעמה מלהיכנע לו ומלשוב אליו? ועוד, שהרי אין אנו יודעים את זמן קיצנו ואת משך ימי חיינו, והרי אילו היה אדם עומד ומזהיר את אנשי העיר או המדינה ואומר, בני אדם, הכינו את עצמכם לנסוע אל העולם הבא, כי בחודש הזה יילקח מכם אדם אחד לשם, אך איני יודע מי הוא, האם אין מן הדין שכל אחד מהם יבין את עצמו לקראת המוות מחשש שמא הוא יהיה האיש ההוא? ואם כן, איך לא נהיה כולנו מוכנים ליום זה, כאשר אנו רואים כי המוות מחלה בכל חודש ובכל מקום מספר רב של בני אדם מבין החיים, הלא מן הדין שנפחד בכל חודש על נפשותנו ונחשוב על מעשינו ועל צדתנו הנצרכת לנו במקום המיועד לנשמותינו קודם יום המוות ולפחות יום אחד קודם בואו, כמו שאמרו חכמנו זכרונם לברכה, שוב יום אחד לפני מיטתך, ונאמר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, על כן, בכן, ביתרון, שכלך, והכרתך, דבר ברור זה, שאתה רואה בעיניך, והתאמת אצלך יותר מאלו, היה אומר לך אותו זולתך. ואל תשיח דעתך, ממה ששכלך ובינתך מחייבים אותך, כי כבר נאמר, כי הבורא יתברך היטיב עם עבדיו טובות רבות, ואם יקבלו וישתמשו בהן, ירוויחו על ידן, ואם יסרבו להשתמש בהן, ישמש דבר זה לטענה כנגדם, ולאחר מכן יאנשו על כך. והרי הבורא יתברך היטיב לך, על ידי שנתן לך חוכמה, תבונה ודעת, שעל ידיהן יש לאדם יתרון על שאר הברואים, על כן היזהר והישמר שלא תהפכנה להיות טענה עליך. והרי הבורא עורר אותך ללכת בדרך הישרה, ולימד אותך מהי דרך טובתך, מפני שהוא חומל עליך ומנהיג אותך בנחת. ואינו רוצה שתתמיד בטיפשותך ותחזיק במרד שלך. והוא הולך עמך בדרך החסד כפי שראוי לו. מפני חמלתו ורחמיו על ברועיו כמו שנאמר, טוב וישר השם, על כן יורך חטאים בדרך. הוא כבר קרא לך הבורא לחזור בתשובה, בנחת ובלשון רכה, ואחר כך בתוכך ובהחלמה. ואחר כך הזהיר אותך בעונשו, כדי שתשוב אליו ותזדרז לחזור אליו. על כן מהר אחי, והזדרז להאזין אליו ולשמוע בקולו ולדבקה בו, ובחר לנפשך את מה שבחר עבורה אלוקיך, ותרצה בעבורה מה שרוצה ממנה בוראך. ואל תגרום לך עצלות להקל בכך, כי אם ערכה שנפשך קל בעיניך, איזה דבר כן יהיה נכבד אצלך. ויזהר פן יסיט אותך ערעור לבך ויאמר לך, וכי אתה, לאחר שזמן רב התעלמת מחובתך, ולאחר שחלפו רוב ימיך, תשוב אל אלוקים ותבקש את מחילתו, וראוי שתשיב לו כמו שאמר הנביא על עניין זה. ובשוב רשע מרשעתו, ובשוב צדיק מצדקתו, עד סוף העניין. וכבר המשילו הקדמונים את החוזר בתשובה בסוף ימיו לאדם שהיו בידו מטבעות כסף, והיה צריך לעבור נער גדול, וכאשר עמד על שפת הנער, השליך את כל מטבעות הכסף שבידו לתוך הנער, מפני שקיווה לעצור באמצעותם את שטף הנער, והשליך את כולם פרט למטבע אחד שנשאר בידו. אולם זרם המים לא נפסק מחמתם,
וכאשר ראה זאת, אמר למלאך אחד שעבר עם ספינתו בנהר, קח לך מטבע זה אשר בידי, והעבר אותי בספינתך את הנהר. והמלאך עשה כן, והביאו אל מחוף חפצו תמורת המטבע שנשאר בידו, והשיג באמצעות המטבע האחד הזה מה שלא השיג על ידי כל המטבעות שעבדו בנהר. ונמצא שכאילו לא איבד דבר. כן הדבר לגבי בעל התשובה שקילה את רוב ימיו במה שאינו עבודת הבורא, שכאשר יחזור בתשובה בסוף ימיו ימחל לו הבורא על מעשיו הרעים שעשה כל ימיו, כמו שנאמר, כל פשעיו אשר עשה לא יזכרו לו, ונאמר כי כל חטאותיו אשר חטא לא תזכרנה לו. ואל יכבד עליך אחי על אשר עוררתי אותך לשמור על עצמך, בעוד שזמן רב אני עצמי התעלמתי מכך, היות שלא ייחדתי את דבריי רק אליך, אלא גם אל נפשי. על כן יכנע בפני האמת ואל תברח ממנה, והודה לאלוקים שעורר אותך למה שלא ידעת, ואל תשתמש בהתעלמותו הרבה מחובותיו של מי שמעורר אותך כטענה וכתירוץ שלא לשמוע לו. כי טענה זו היא מתרמית היצר וממצודותיו כלפי אנשים שהכרתם חלשה. האלוקים ישימנו ברחמיו מן הממהרים אליו והשבים עדיו בלב שלם, אמן. נשלם שער השביעי בעזרת השם יתברך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.